אבל הנה, שמעת, זה מה שאמרו לנו. זה מה שאמרו לנו. חבר הכנסת ניר אורבך, עכשיו חבר הכנסת יעקב אשר. אז תקשיב. ישבו שם. כי קשה לשמוע ילדה קטנה. ילדה קטנה יש טונים ודציבלים מסוימים. זה מוסרד. מה לעשות? אני ילדה קטנה, זה עד דציבל מסוים. חבר הכנסת מאיר פרוש. זה דציבל של ילדות קטנות. תמתין. אני לא צעקנית. זה נורא ואיום. אני ילדה, לא? זה נורא ואיום. אז תמתין, תנוח, דעתך.